קילומבו, Music, Technology, Fun. היי, כאן אייל גלדר מקילומבו co.il. הפעם אני עומד להציג בפניכם את הקונטרולר החדש מבית רילופ, ג'וקי 3. ג'וקי 3 רימיקס של רילופ הוא אחד הקונטרולרים הטובים בעולם, והיום אני אסביר לכם למה. אחד הדברים הראשונים שתשימו אליהם לב ברגע שתניחו את הידיים שלכם על ג'וקי 3 רימיקס הוא שהוא בנוי היטב. כל המארז כולו עשוי ממתכת, כל הקונטרולר עצמו שוקל קצת יותר מהקונטרולר הממוצע שאתם רגילים אליו, כל הנובים מאוד יציבים ולא מתנדנדים, הפיידרים מרגישים מצוין, הג'וגים גם כן שניתן לכוון גם את ההתנגדות שלהם ואפשר לעשות אותם רכים מאוד או קשים מאוד, הכל תלוי באיך שנוח לכם ואיך שאתם מעדיפים. כל כפתורי הגומי מרגישים פשוט מצוין, אתם מרגישים מתי בדיוק לחצתם על הכפתור הזה וההתנגדות שלהם היא בדיוק הנכונה, כולל התאורה שעליה נדבר ממש עוד מעט. אחת התכונות שחשוב לציין כבר בשלב הזה הוא שג'וקי 3 רימיקס הוא מיקסר עצמאי ולא תלוי. כלומר, אתם יכולים לקחת את הקונטרולר הזה ולהשתמש בו כמיקסר עצמאי לחלוטין, כלומר לחבר שני נגני CD או שני פטיפונים או שילוב של כל אחד מהשניים האלה ללא חיבור למחשב, ויש לכם מיקסר נהדר שעובד באופן עצמאי ולא תלוי במחשב. כקונטרולר, הקונטרולר ג'וקי 3 רימיקס מגיע עם לייאאוט של שני ערוצים, אבל הוא מאפשר לכם בקלות לשלוט על שני ערוצים נוספים, ואנחנו תכף נראה למה קוראים לו רימיקס, בגלל האפשרות השליטה שלו גם ברימיקס דק של טרקטור, בצורה מאוד מאוד קלה, גם בלי להעביר את הסוויצ'ים האלה כאן בחלק העליון של המיקסר. בואו ונעיף מבט על צד אחד של הקונטרולר כדי להבין מה כל אחת מיחידות השליטה של הנגנים מכילה. כמו שאתם יכולים לראות, עוד לפני שנתחיל לעבור על הכפתורים עצמם, הכפתורים שלא פעילים גם הם כרגע מוארים בצורה מסוימת. זה נהדר אם אתם רוצים לעשות שימוש בקונטרולר בתנאי תאורה קשים או אפילו בחושך מוחלט. תוכלו לכוון על ידי שימוש בפוטנציומטר, כפתור קטן שנמצא בחלקו האחורי של הקונטרולר, את מידת התאורה של הכפתורים שאינם פעילים. כלומר, גם כפתור שאינו פעיל יהיה מואר בצורה מסוימת. בצורה כזאת אתם יכולים לעבוד גם בחושך מוחלט ולהמשיך לראות ולדעת בדיוק איפה נמצא כל כפתור. בחלק התחתון נמצא את כפתורי הטרנספורט, פליי, קיו, קאפ וסינק. אתם יכולים לראות כל הכיתוב שנמצא כאן בלבן מתחת בעצם הוא שימוש בשילוב עם כפתור שיפט. בעצם שיפט ביחד עם סינק יהפוך אותו למאסטר, ביחד עם קאפ יהפוך אותו לקילוק, הפעלה או כיבוי של המאסטר טמפו, FX מוד, שינוי מצבי האפקטים, וטאפ לשינוי הטמפו. מעל הג'וגים נמצא את ארבעת כפתורי ה-Hot Q. ארבעת הכפתורים האלה יכולים לשמש אתכם לא רק ככפתורי Hot Q, אנחנו תכף נראה את זה, זה בעצם אחד החידושים המעניינים של ג'וקי 3 רימיקס. נוכל לראות כאן את אפשרויות החדשות, אפשרות הרימיקס, אפשרות הסמפל, אפשרות מצב סקרץ' לג'וג, אפשרות מצב חיפוש לג'וג, שבעזרתו אני יכול בעצם לרוץ בתוך השיר שלי בצורה מאוד מהירה אבל מדויקת. ובחלק העליון נוכל למצוא כאן גם את כפתורי הביט ג'אמפ, גם את כפתורי הלופים, הפעלה או כיבוי של הפילטר על כל אחד מהערוצים, שימוש בביט ג'אמפ ובלופים אוטומטיים על ידי אנקודרים, והחלק העליון מוקדש בעצם לשליטה על האפקטים. כמו שאתם יכולים לראות, יש כאן אנקודרים שנותנים לנו בעצם פידבק ויזואלי, טבעת של לדים מסביב לכל אחד מהאנקודרים האלה נותנת לי בעצם פידבק ויזואלי שאומר לי בדיוק איפה אני נמצא. שוב, אם אתם עובדים בחשיכה מוחלטת זה פשוט אידיאלי, אתם יודעים בדיוק איפה נמצא הכפתור מבלי להתאמץ. יחידת המיקסר של ג'וקי 3 רימיקס מכילה כמובן קרוס פיידר, שני פיידרים איכותיים, אפשרות ניטור לתוך האוזניות שלנו, פיידר קיומיקס, זה מאוד מאוד נוח שהוא במצב קרוס פיידר במקום בנוב, כמובן ששלושה תחומי תדרים של EQ, גיין, ובחלק העליון בעצם הבראוזר סקשן, שבעזרתו אנחנו יכולים לטעון שירים, לחיצה עליו תכניס את טרקטור למצב בראוז, לחיצה נוספת תצא ממצב בראוז, ואם תרצו לעבור בין הפלייליסטים, לחיצה על שיפט ביחד עם בראוז, ואתם יכולים לעבור בין הפלייליסטים, בין התיקיות שלכם, כדי למצוא בקלות ובמהרה את הקטע שאותו אתם רוצים לטעון. שני כפתורי לואוד מאפשרים טעינה מהירה של הקטע שאותו בחרתם.
בחלקו האחורי של ג'וקי 3 רימיקס תוכלו למצוא את הכניסות, יש לנו אינפוט 1 ואינפוט 2, שתי הכניסות האלה בעצם בעלות רגישויות שונות, אם זה ליין או פטיפון, כלומר אפשר לחבר פטיפון או כל מקור ציל אחר בעוצמת ליין, כמו CD פלייר, כמו DVD, כמו אייפון למשל, כל אחד מאלה תוכלו לחבר לתוך אינפוטים 1 ו-2, כמובן שיש גם חיבור הערכה אם תרצו לחבר פטיפון. יציאת הבוס היא יציאת מוניטור נפרדת, תוכלו לחבר מוניטור, לשלוט על העוצמה שלו בצורה נפרדת מעוצמת המאסטר. אנחנו יכולים לראות שלחיבור המאסטר יש לנו בעצם שתי אפשרויות, מאסטר 1 ומאסטר 2. מאסטר 1 עם חיבור יציאות PL מאוזנות, ומאסטר 2 עם חיבור RCA. אפשרות נוספת שחשוב לציין היא המאסטר ת'רו. מאסטר ת'רו היא אפשרות בעצם לחבר קונטרולר נוסף, מיקסר נוסף, פלטה נוספת, או כל דבר שאתם רק חושבים עליו. כל מה שתחברו לשם בעצם יצא דרך המאסטר של ג'וקי 3 רימיקס. זה טוב גם בשביל גיבוי וגם בשביל שימוש של שני די-ג'ייס שרוצים לנגן בו זמנית או אחד אחרי השני. מפסק שיפט לוק מאפשר לכם בעצם לנעול את כפתור השיפט, אם זה במצב נגיעה או במצב של טוגל, און ואוף. שני הפוטנציומטרים שנמצאים צמוד אליו הם ה-LED דימר, בעצם כמו שהראינו בתחילת הסרטון, אתם יכולים לקבוע את עוצמת התאורה של כפתורים שהם לא פעילים, וג'וג סנסיטיביטי, רגישות המגע של הג'וגים. כמובן שבקצה השני תוכלו למצוא את חיבור ה-USB בחיבור ישירות אל המחשב, כפתור הפאוור וחיבור אל המתח. חשוב לציין שג'וקי 3 רימיקס, בגלל שהוא גם מיקסר עצמאי ובגלל שיש בו הרבה תאורה, מחייב חיבור אל החשמל, כמובן שהשנאי כלול. בחלקו הקדמי של ג'וקי 3 רימיקס תוכלו למצוא את המפסק Q-Master Through, בעצם אפשרות האזנה גם לכניסת החירום אל האוזניות, שני חיבורי האוזניות, חיבור קטן וחיבור גדול, 1/4 אינץ' ו8 אינץ', כדי שתוכלו בעצם לחבר כל סוג של אוזניות בלי צורך במטעמים מיוחדים. מצבי האינפוטים שמאפשרים לכם בעצם מצב קבוי, מצב מיקס, זה אומר גם התוכנה וגם החומרה, במידה וחיברתם משהו מבחוץ, או במצב SW, כלומר Software, אך ורק התוכנה. Crossfader Curve מאפשר כמובן את שינוי עקומת הקרוספיידר, ובקצה השני תוכלו למצוא את כניסת המיקרופון עם שליטה על עוצמת המיקרופון ואפשרות ניתוב האות של המיקרופון, אם זה ישירות אל המאסטר בלי תלות בתוכנה, דרך התוכנה או מצב קבוי לחלוטין. אז לסיכום, ג'וקי 3 רימיקס, קונטרולר שהוא גם מיקסר, בנוי היטב, מותאם לטרקטור, מגיע עם הלוגו של טרקטור רדי עליו, מגיע עם תוכנת טרקטור LE, מאפשר כמובן עבודה כמיקסר עצמאי לחלוטין, מאפשר שליטה מלאה באפקטים של טרקטור עם פידבק ויזואלי, מאפשר שליטה מצוינת ברימיקס דקס של טרקטור, מאפשר שליטה כמעט מוחלטת על כל התוכנה כולה. ג'וקי 3 רימיקס של רילופ, עכשיו בקילומבו. קילומבו, C-O-I-L